הסתכל בלכלוכית של רפש ושפה בפי הגועל נפש. צריך לתלות אותה ולתמיד על ביצוע רצח השפה האנגלית. כן, למשהו כזה חיכיתי, זהו החינוך הטוב הבריטי. דומני שהדוגמה שבחרת אינה אופיינית, אדוני. האומנם? כך אדם מסוהו סקוור שאל אותו, תסלח לי סר, אך אולי תועיל נא לספר. אם הלכת קצת ללמוד בבית ספר, מה פתאום? לא יכלתי. לא יכלתי, ברר. תשמע יורקשיירי מדבר, או איש ולשי היזהר, מיד תרצה לחרוט ראשך בקיר. זאת צורחת כמו ינשוף, שמע אותה. אוף! פנינה כזאת גם שייקספיר לא הכיר. האוף הזה הוא לה סימן היכר, לא הפרצוף, לא כל דבר אחר. למה זה האנגלים אינם לומדים אנגלית? לכל אנגלי בעצם שפה שונה פרטית. כאילו כך דיברת אז מיד בלי ויכוחים, היית אתה מוכר פרחים. סליחה, אנגלי אומר מילה וחיש אתה יודע מי הוא. לפי הדיבור נקבע חיש אם עשיר הוא, אם אני הוא. כי רק ההיגוי מראה מיד את האמת, החיים והמוות בפונט. אם רק תשמע את הסקוטי, ודאי לא תוכל שלא לבכות, וגם האירלנדי כבר שווה מכות. ישנם מקומות שבהם לאנגלית אין כבר סימן, באמריקה לא משתמשים בה מזמן. למה זה האנגלים אינם לומדים אנגלית? לסינים יש הסינית ולרוסים רוסית. גם הצרפתי מקפיד היטב על המבטא, והוא מקפיד לשמור על הדקדוק אפילו במיטה. האיטלקית קולחת לה בשטף ובשפל, גם העברית נער כשכותבים אותה להפך. אך אם תדבר אנגלית היטב יאמרו כולם, איזו שפה זאת? איזו שפה זאת? זאת לא אנגלית.